אז המילה הזו של הסכם שלום, שתצא מהלקסיקון, אפשר לדבר על הסדרים כאלה או אחרים כדי להסדיר את החיים שלנו כאן, אבל אי אפשר לדבר על שלום בלי שיש סיום סכסוך, וסיום סכסוך זה כשיש צד אחד מנצח וצד אחד שמפסיד. תן דוגמה, מצאו ב-74 בג'ונגלים חייל יפני, שלא התקנו אותו, סיפור אמיתי, שלא התקנו אותו שהמלחמה נגמרה, והוא מבחינתו ממשיך להילחם. עכשיו, אותה סיטואציה פה, יש פה חלק מהאנשים, כמו יריב, שחושב שהמלחמה נגמרה ב-93, והבעיה היא שאת הצד השני לא התקנו שהמלחמה נגמרה. כשאתה נכנס לספרי הלימוד, כשאתה נכנס לספרי הלימוד הפלסטיני, של הרשות הפלסטינית, שמקבלת תקציב מארצות הברית, מקבלת תקציב מאירופה, אנחנו יצרנו פה איזשהו מנגנון שהביא אותנו פה והפך את אבו מאזן לנשיא, יושב ראש, איך שכל אחד קורא לו, ובכסף הזה מדינת ישראל לא קיימת על המפה שהם לומדים. תלמידי כיתות ב' מקבלים לצבוע את מפת פלסטין, אין ישראל בכלל, כל המפה היא בדגלי פלסטין. אז כשזאת היא הגישה, בוודאי שאין מה לדבר על שלום. ולכן אני חוזר לפרדיגמה, כן, של לנסות ולשנות התפיסה לתפיסה של ניצחון, ואני אתן דוגמה מההסכם האחרון.